הקטע שנדבר עליו כרגע הוא נימוסים אנרגטיים. זה מושג שרוב האנשים לא מתייחסים אליו ולא יודעים שהוא קיים. אבל מאוד מרגישים כאשר מישהו מתנהג בצורה לא מנומסת מבחינה אנרגטית ורוחנית. אחד הדברים הקשים ביותר והלא נעימים זה כשאנשים שנמצאים במצב רגשי ורוחני טעון מאוד, נצמד לאדם שהוא בדרך כלל מצב נקי, לאדם הזה לא נעים שאנרגיות כל כך קשות נכנסות או נדחפות ללא רצונו למרחב הרוחני שלו. לכן עדיף מתוך כבוד, הערכה ונימוס רוחני לא להיצמד למערכת אנרגטית של אדם אחר ולהימנע בצורה מודעת מלשלוח ערוצים אנרגטיים אחד לשני כדי לא לפגוע, לא לקרוע, לא לשבש את המבנה של האדם האחר, לא לדחוף אליו חומרים אנרגטיים, תכנים, רגשות, מחשבות שנמצאים בך שאולי הוא בכלל לא רוצה או לא זקוק להם, או לא לקבל ממנו באותה מידה תכנים שאתה לא רוצה שיהיו בתוכך. לכן, הצמדות אנרגטית, הידחפות לתוך מרחב אנרגטי של אדם אחר, ושליחת ערוצים או הצמדות של עמוד האור המרכזי של האדם לאדם אחר, ללא בחירתו, רצונו והזמנתו, הם חוסר נימוס אנרגטי בסיסי ורצוי להימנע ממנו. זה לא קשור לאחדות וזה לא קשור להרמוניה, זה קשור לתלות וזה קשור לשאיבה והרפדות אנרגטית, ואין לזה מקום למערכת אנרגטית שמוחזקת על ידי אור אלוהי עם האני העליון ושומרת על המרחב שלה בהרמוניה פנימית והרמוניה חיצונית. אוקיי? זה הדבר אחד. דבר שני, צריך להימנע מלשלוח רגשות שליליים, מחשבות שליליות, אמונות שליליות, מילים וכוונות שליליים לאדם אחר. משום שבממד ששם התדר הזה הופעל, הוא יכול להגיע אל האדם השני ללא ידיעתו, ולהסתבר עליו ולהיות הקש האחרון בהרבה מאוד דברים, שאתם בכלל לא יודעים שקיימים אצלו. לכן, אם יש לאדם מטענים שליליים, הוא צריך באופן עצמאי או בעזרה של אדם אחר לפרוק אותם ולהוציא אותם מהמערכת שלו. בשיקום האנרגטי אנחנו משתמשים בניקוז והערכה, כלי ריפוי, יסודות בריאה, הוראות פינוי וכדומה, שמוציאות את זה מהאדם באופן עצמאי ואחראי על תכניו שלו. אנחנו לא באים ומקיעים את כל התכנים שלנו על מישהו אחר שהוא יסחוב אותם עבורנו. זה לא מנומס. לא פיזית ולא אנרגטית. אנחנו גם נמנעים מלהשאיר חלקי אנרגיה של עצמנו על אנשים אחרים. אנחנו לא שמים על אנשים אחרים חלקי גוף רוחניים שלנו. הם הולכים עם טפטים ואנחנו הולכים עם חור בנשמה. לא טוב להם ולא טוב לנו. במיוחד אנחנו נפגעים כי אנחנו נשארים מחסרים אנרגטיים, חוסר המשכיות בזרימה אנרגטית בתוך הרקמה, סבל, כאב וחוסר תפקוד וירידה בבריאות. לכן, כל אחד צריך להיות בשלמות שלו ולא להשאיר חלקים אנרגטיים אצל אדם אחר או לא, או לחלופין, לקחת חלקים אנרגטיים מאדם אחר אליך כדי שאתה תרגיש יותר טוב והוא יישאר בחסר. זה יוצר חוסר הרמוניה ופגיעה בבריאות. לקיחת חלקים מאנשים אחרים היא נובעת מהזדקקות קשה וחוויה בסיסית של אין לי מאיפה לקבל, אז אני אקח ממישהו אחר, לא משנה אם הוא רוצה או לא רוצה. אם מתחברים למקור החיים ולבורא ומתקנים את המבנה, אין צורך בהתנהלות כזאת. זה שוד רוחני. זה מעבר להרפדות. בהרפדות אתה שואב את האנרגיה שלו. אתה לוקח לו חלקים רוחניים, אתה לוקח חלקים מהמבנה הרוחני שלו, מצמיד אותם אליך, הוא הולך בלי בכלל, עם חור ופצע, אתה הולך עם טפט שלא נותן לך במילא את מה שאתה צריך. זה לא מנומס. לא בריא לו ולא בריא לך. לכן, כשאנחנו חושבים על נימוסים אנרגטיים, אנחנו בבסיס רוצים להתחבר אל הבורא, רוצים לבדוק ולטפל ולתחזק את המערכת הרוחנית שלנו בכך שהיא שלמה, לא נתמכת אנרגטית על ידי אנשים אחרים, אלא מוחזקת באופן עצמאי, אוטונומי לעצמנו, ולא פוגעים באנשים אחרים,
ולא רוצים גם להיפגע מאנשים אחרים באותה מידה. אז נימוסים אנרגטיים, מי שעוסק בשיקום אנרגטי, זה תשתית בסיסית לכל צורת ההתייחסות הטיפולית. המטפל שומר על המרחב האנרגטי שלו שלם, הוא שומר שהמרחב של המטופל שלם, המטופל מחובר אל הבורא על ידי המטופל, על ידי המטפל, הוא מקבל את כל האנרגיות של הטיפול ישירות מהבורא, לא דרך המטפל. ישירות בין המטופל והבורא, בהנחיית ותיווך המטפל. וזה הבסיס לשיקום האנרגטי. בשונה משיטות טיפול אחרות, בהם המטפל הוא הצינור המעביר למטופל תכנים מסוימים על ידי התחברות אל המטופל והזנה שלו כצינור, כשאין שליטה אמיתית, מה באמת נכנס למטופל, מה לא נכנס אליו, מה עובר מהמטופל אל המטפל וכדומה. אז אין פה אוטונומיה, אין פה שמירה על אחדות ושלמות של המבנה של המטפל ושל המטופל. לכן, נימוסים אנרגטיים זה נושא מאוד חשוב שצריך להקפיד עליו, לשמור עליו ולעשות אותו. ובכך נסיים את נושא נימוסים אנרגטיים.